אני נמצא כאן בעין סקוט, בקעת ירדן. אתמול באו חיילי צה"ל בג'יפו, לא רוצים שאני אשתה משהו, ברות אשתו מים מכאן. וכל יום אני כאן, בא עם הברות, שותים מים, 10 דקות, 20 דקה, חצי שעה, הולך. ואתמול בא לי הג'יפ שעושה סיור כאן, הוא אומר לי, אסור לך לשתות מים מכאן. אמרתי לו, יש לך דף, יש לך משהו? אומר, אני אומר לך, אסור. אמרתי לו, מה הסיבה, למה אסור? הוא אומר לי, בגלל אנשים, אמרתי לו, יש שתי בריכות, אחת לאנשים ואחת בשביל הברות. אומר לי, אני לכבט לי, אני מחר, אם אתה בא, אני אעצור אותך. סיפורו של מחמוד, פלסטיני מבקעת הירדן, מהווה שגרת חיים של רועים וחקלאים פלסטינים מול הצבא. כדי להקל עליהם את ההתמודדות מול חיילים ומתנחלים, פעילות ופעילים ישראלים מלווים אותם במשימות חקלאיות. אנחנו מלווים אותם, אנחנו ותאיוש ופעילים אחרים, מלווים אותם בניסיון לא לגרש אותם, זה לא כל כך עוזר, מגרשים גם אותנו. התמודדות נוספת של החקלאים הפלסטינים היא הנגישות למים. לדוגמה, הכפר ברדלה, שנמצא בצפון הבקעה, יושב על מאגר מים. בשנות ה-70 המוקדמות, ישראל סיכמה עם המוכתר של הכפר שהתקצה 240 קוב מים לתושבי הכפר. במשך השנים המספר ירד, וכיום התושבים מקבלים בין 70 ל-80 קוב מים בלבד, מה שיוצר מצוקת מים גדולה. ארגון הבריאות הבינלאומי קבע 100 ליטר ליום לאדם מים בתור כמות המינימום לאדם. הם פה מתקיימים על 30 ליטר, פחות משליש מהמינימום שארגון הבריאות העולמי קבל. המים נמצאים מתחת לרגליהם של הפלסטינים, אך אסור להם לשאוב אותם. לעומת זאת, מתקן לשאיבת מים של מקורות שואב את המים ומעבירם להתנחלויות. אז מאיכן מגיעים המים לחקלאים הפלסטינים? יש להם טרקטור ומחלית מים שמחוברת אליו, והם נוסעים לעיירות עין אל בדה וברדלה, שזה לא כל כך רחוק, זה פחות מ-10 קילומטר. נוסעים לשם להביא משם מים, יש שם הרבה מים. מעבר להריסת בתים, מצוקת מים והתאמרות של הצבא, סובלים תושבי הבקעה הפלסטינים ממחסומים ומגבלות תנועה. לפני 3 שבועות הגיע פה ג'יפ כשעמדנו פה, והחיילת אמרה לי, מה אתם עושים פה? אמרתי, אני אספר לך מה אנחנו עושים, וסיפרתי לה על המחסום, היא דווקא הקשיבה. שאלתי אותה איפה היא גרה, היא אמרה שביבנה. אמרתי לה, כשאת רוצה ללכת למכולת לקנות לך חלב, את לוקחת מונית ונוסעת עד נתניה? כדי להמחיש לה את הסגירות שפה. עכשיו, הפלסטינים שפה הם באמת סגורים. הם יכולים רק דרך המחסומים לעבור, לאורך כל השטח שהם היו עוברים בו לגדה, הכל חסום, הכל סגור. זה נראה כאילו המחסומים יותר פתוחים. אבל אין להם חופש תנועה.